בוקר טוב, נמשיך בשיעור. אמרנו שזה ספר מאמרים תפקו סמכתת, במאמר זכות עם השבת לקדשו על מתן תורה. דיברנו על כך שבעצם עם ישראל, דווקא הם קיבלו את התורה שהשורש שלהם מהמחשבה, שהיא מאוחדת, כמו שהמחשבה מאוחדת עם האדם, השורש של עם ישראל מאוחד תמיד עם הבורא, ולכן דווקא הם יכולים להמשיך את השפע החדש של הבורא על ידי תורה ומצוות. למצוא את המלאכים, השורש שלהם היא דיבור, שהדיבור כמו שהדיבור באדם מנותק ממנו, כך אצל הבורא הכוונה שמקור יותר מנותק ממנו. וזהו משל להבין ההפרש בין נשמות למלאכים. כמו שאמרנו, ההבדל בין מחשבה ודיבור, זה ההבדל בין מחשבות לנשמות המלאכים. דין השורש המלאכים נמשך רק מבחינת האותיות הדיבור העליון, כמו שכתוב ברוח פיו כל צבא עם חולי. והוא הנקרא בחינת חיצוניות הכלים, שהם בבחינת פירוט קצת, מעצם ההורדה הצילות, למשל הדיבור כנזכר לאל. כן, אז מה השורש של המלאכים, מאיפה מגיע? מהאותיות של הדיבור של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כמובן לא מדבר ואין אצלו אותיות, אבל זה בשביל להמחיש לנו, אז אנחנו מדברים במושגים שלנו, שהכוונה שהדיבור של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה שפע שמנותק ממנו. כמו שכתוב, הוא ורוח פיו כל צבאם, שברוח של הפה שלו הוא ברא את צבא השמיים, שזה הכוונה המלאכים גם. וזה נקרא, והוא נקרא מבחינת חיצוניות הכלים. הדבר הזה של הדיבור, בעצם בשורש שלו בקבלה, שאנחנו מדברים על אורות וכלים, אז זה מגיע מחיצוניות הכלים. כמו שאמרנו, בסיר יש את הפנימיות של הסיר, שם שמים את המרק, וחיצוניות של הכלי שמים אותו על האש. אז השורש של המלאכים זה מחיצוניות הכלי, שזה קצת נפרד מעצם האורות. זה לא מחובר ממש למרק, זה לא מחובר ממש לשפע, כן? אז לכן זה מנותק קצת מהאורות, כמו הדיבור שמנותק מהשכל, ולכן אפשר לשלוט עליו, כמו שאמרנו, אפשר לדבר או לא לדבר. אז גם הכלים, השורש של המלאכים בצורה כזאת שלא תמיד מחובר לקדוש ברוך הוא. ולכן אומר, אבל כן, הגם שיש למלאכים מסירות נפש, שלא נמשך מבחינת סובב הכללי, הנזכר לאל בחינת אור חדש, הנזכר לאל על ידי זה. רק דווקא על ידי נשמות ישראל שלו במחשבה שנקראים פנימיות הכלים. עכשיו, זה אמרו דיו וגרמו אחד. כן? אומר, אז זה שהמלאכים יש להם מסירות נפש. נכון, הם כביכול מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא, הם יכולים למסור את נפשם לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל זה לא נמשך מהסובב הכללי. מה זה הסובב? דיברנו על כך שיש אור סובב ואור ממלא. אור ממלא, זאת אומרת, כמה אפשר לקלוט את הקדוש ברוך הוא לפי הדרגה שלנו. אור סובב, גילוי של הקדוש ברוך הוא למעלה מהדרגה שלנו. כמו שדבר שהוא מקיף את האדם, שהוא בשווה אצלו בכל המקומות. הוא לא קולט אותו, אבל הוא שווה אצלו בכל המקומות. אין הבדל בין הראש לרגל. אם זה מקיף אותי, אז זה מקיף אותי. זה רחוק ממני, אז זה רחוק ממני, לא משנה, זה רחוק מהראש, מהרגל, אותו דבר. אם זה נקלט בתוכי, אז יש הבדל אם אני קולט משהו בראש או ברגל. ברגל אפשר לקלוט דברים מסוימים, בראש אפשר לקלוט דברים אחרים. אבל אם זה מקיף אותי וזה רחוק ממני, אז זה בשווה. אצל עם ישראל יש את הקשר הזה עם הגילוי של הקדוש ברוך הוא בדרגה של סובב. שזה, כיוון שזה רחוק מאיתנו, אז זה שווה, כן? שווה בין הראש לרגל. ולכן זה נקרא סובב. וזה יכול להמשיך אור חדש, כמו נזכר לאל, כמו שאמר על ידי זה. זאת אומרת, דווקא על ידי המסירות נפש של היהודים יכולים להמשיך אור חדש. כי זו דרגה גבוהה מאוד. דווקא עם ישראל, שהם קשורים לאור הסובב הזה, יכולים להמשיך גילוי חדש של הקדוש ברוך הוא, שלא היה קודם, במעשה המצוות שלנו. כן? שאנחנו מגיעים מהמחשבה, שזה נקרא פנימיות הכלים, כמו שאמרנו. המחשבה היא השורש שלה. המחשבה היא מראה כמו המחשבה אצל האדם שמחוברת עם האדם. ככה עם ישראל מחוברים הקדוש ברוך הוא בפנימיות, כמו שאמרנו, בפנימיות הכלים, כמו הפנימיות של הסיר שמחובר עם המראה כביכול. עכשיו, זה אמרו דיו וגרמו אחד. כמו שאמרנו, זה שהכלים מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא, מדובר על פנימיות הכלים, אבל חיצוניות הכלים לא מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא. למשל המחשבה שמתאחדת בשכל, עד שאין שליטה עליה כנזכר לאל, כמו שאמר קודם, כמו שהמחשבה מאוחדת עם האדם, שהוא לא יכול להפסיק לחשוב, ככה עם ישראל מאוחדים כל כך עם הקדוש ברוך הוא. אז השורש של עם ישראל מפנימיות הכלים, לא מחיצוניות הכלים. אז אנחנו כלים להמשיך שפע חדש, מבחינת סובב כל עלמין. על כן במסירות נפש לישראל דווקא נמשך בחינת סובב הכללי כנזכר לאל. כמו שאמרנו, דווקא כיוון שאנחנו קשורים כל כך לפנימיות של הקדוש ברוך הוא, יכולים להמשיך שפע חדש מדרגה שנקרא סובב כל עלמין.
ולכך לא ניתנה התורה למלאכים אלא לישראל דווקא. לכן המלאכים לא קיבלו את התורה, דווקא היהודים קיבלו את התורה. כי המלאכים, השור שלהם מבחינת הדיבור, שהם יותר מנותקים מהקדוש ברוך הוא, הם לא יכולים להמשיך מבחינת סובב כל עלמין. אבל על ידי תורה ומצוות אנחנו רוצים להמשיך שפע חדש בעולם. וזה נעשה דווקא על ידי עבודה של יהודים. משום דעת שורש נשמתם, אמר דיו וגרמו אחד. כן, כיוון שהשורש של היהודים הוא בדרגה כזאת שיהיו וגרמו אחד, שהקדוש ברוך הוא וגרמו, זה הכלים שלו, מאוחדים. עם ישראל מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא בדרגה מאוד גבוהה. יותם מבחינת המחשבה, נקראת פנימיות הכנים חולי ודאי לחכימה. כמו שאמרנו שהשורש שלה עם המחשבה, כן, אמרנו הקדוש ברוך הוא לא חושב, אבל כמו המחשבה של האדם שמאוחדת איתו, ככה עם ישראל מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא פנימיות הכלים. נקרא פנימיות הכלים. שעם ישראל השור שלהם עם פנימיות הכלים. ולכן הם מיוחדים כל כך עם הקדוש ברוך הוא, והם יכולים להמשיך שפע חדש בתורה ומצוות, לכן דווקא עם ישראל קיבלו את התורה. טוב, נעצור כאן בינתיים, שיהיה יום טוב ושמח, גאולה שלמה. שנזכה לקבל את התורה ועל ידי התורה ומצוות להמשיך שפע חדש בעולם. כמו שאמרנו שעל ידי תורה ומצוות של יהודי יכולים להביא את הגאולה, שזה השפע הכי חדש, שיהיה במהרה בימינו ממש בגאולה שלמה. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. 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 Da da di da di da di da da.